סיפור ומוסר בצידו. הסיפור שלנו היום על דודי. דודי הוא ילד טוב. הוא ילד טוב. ילד שמאוד משתדל להגיע בזמן לתלמוד תורה. ילד שרועיו מהללים אותו ומנבאים לו עתיד גדול. יותר מזה, הוא משתדל להגיע בבוקר לתפילה. כי כשמגיעים לתפילה כל יום בזמן, 10 דקות לפני הזמן, במשך שבועיים שלמים, מקבלים מהמורה, מהרב, מהמדריך, מקבלים איזה מתנה קטנה. ודודי מאוד אוהב את המתנות הקטנות האלה. הוא מאוד אוהב שהוא מקבל מתנה ומחלק את זה אחרי זה לילדים שלו, לאחים שלו הקטנים. הוא מאוד שמח שהוא מספר להורים שברוך השם, הצלחתי שבועיים שלמים עכשיו להגיע ב10:50 במקום ב8. והנה, הוא משתדל בכל כוחו. הבוקר הזה שעליו אנחנו מספרים, מצא את דודי שהוא התעורר בטעות, השעון צלצל מאוחר. והוא לא יודע מה לעשות. מהבית שלו עד התלמוד תורה לוקח 20 דקות הליכה. אבל יכול להיות שאם הוא ייקח אוטובוס, אז הוא יגיע, יספיק להגיע בזמן, והוא נורא רצה להגיע בזמן. אבל היה לו סיפור עם אחותו, שאחותו היה לה בעיה עם מגפיים. אז הוא מהר מהר עזר לה עם מגפיים. אחרי זה היה צריך להעביר איזה ילד את הכביש, הוא העביר את הכביש. הוא הגיע בחפזונו לאוטובוס. הוא יודע שאם את האוטובוס הזה הוא יפסיד, אז הוא לא יגיע בזמן. והוא נורא רוצה להגיע בזמן. והנה הוא עולה לאוטובוס. בשנייה האחרונה הוא עולה לאוטובוס. ועוד מעט מגיעים 3 תחנות, ואוטובוס מגיע. והוא יודע שיש לו בילקוט כסף לנסיעה, והוא שולף את הארנק עם הכסף, אבל הארנק פשוט נפתח, וכל הכסף נכנס לעומק הילקוט בפנים, לתוך התיק. אז הוא התיישב שם על המדרגות, והוציא עוד 10 אגורות, ועוד 10 אגורות, ועוד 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 ועוד, והנה יש לו את כל הסכום, פחות 10 אגורות. חופר בתוך התיק, חופר, אין. פניו אדמו מבושה. איזה חילול השם יהיה עכשיו? עכשיו, ניתן כסף לנהג, והתברר שיש לו פחות 10 אגורות? מה הוא יעשה? מסתכל ימינה, מסתכל שמאלה. פתאום הוא רואה אחד גדולים, אחד מכיתה ח' שמסתכל עליו ואומר לו, חסר לך כסף? אומר לו, חסר לי 10 אגורות. 10 אגורות חסר. הוא אומר לו, אין בעיה, קח, תחזיר לי כשתוכל. תודה רבה לך. קיבל את 10 אגורות, שילם לנהג האוטובוס, רץ והגיע בזמן. השעה 10 בבוקר. דודי יודע שהוא הגיע בזמן בזכות חבר שלו מכיתה ח'. בעיה קטנה יש לו, הוא לא יודע מי זה החבר הזה. הוא זוכר את הפנים שלו במאומם. לעבור עכשיו אחד מכל הכיתות שם, כיתות ח', לא לעניין, כי מי אמר שהוא יזכור? מה הוא יעשה? הוא נורא רוצה להחזיר, רגיל אותו בבית שכל גרוש שאתה מחזיר, שלא תהיה אף פעם חיה אפילו גרוש אחד, לא למקולת ולא אם תראו בחשבון, תמיד תחזיר. וזה בוער לדודי בעצמות. הוא רוצה להחזיר. אבל מה יעשה? הוא יעבור עם 10 אגורות. תגיד לי, זה אתה היית היום בקו 8? זה אתה היית היום בקו 8 בבוקר? זה אתה היית? ואז הוא החליט. לקח את 10 אגורות האלה, שם את זה תוך שקית ניילון שקופה, לקח פתק וכתב, לחברי היקר אשר בכיתה ח'. היום בבוקר לקחתי ממך בהלוואה 10 אגורות. אינני זוכר מי אתה. אנא, עשה עמי חסד, וקח מהמעטפה הזאת כאן, מהניילון הזה כאן, הצמוד כאן, את 10 אגורות שלך. תעשה איתי חסד גדול בזה. תודה, דודי, כיתה ז3. הוא עמד ליד הלוח מודעות של כיתות ח', תלה את זה שם, וברוך השם, נכנס לכיתה. חברים יקרים,
בשעה 10:30. הגיע לאותו בית ספר מהנדס בנייה של אותה עיר. העיר היא עיר חילונית. המהנדס הוא אדם חילוני. והוא היה מראשי המתנגדים לפתח כאן עוד אגף בבית ספר. אבל הוא עבר במסדרון. בדרך לחדר המורים. אדם קשוח, קשה. בניבו היה כל מיני דברים שיגיד למנהל. למה לא צריך עכשיו לפתוח עוד אגף? ולמה לא צריך להקים? והנה הוא עבר ליד לוח מודעות. וצדו עיניו את הכותרת בכתב ילדותי לחברי היקר שבכיתה ח'. הוא נעמד ליד המודעה וקרא. ופתאום משהו חדר לליבו. הוא התחיל לחייך. הוא אמר, איפה משיגים ילדים כאלה? איפה יש עם כזה שתולה מודעה בשביל 10 אגורות? כל כך אכפת לו, אתה רואה את האכפת לו להחזיר את ה10 אגורות האלה. ילדים כאלה, אנחנו צריכים הרבה. עם כזה, לא בנמצא. נכנס לחדר המנהל, והחליף זמירות. והנושא שלו היה איך לעזור להקים את האגף הזה. דודי נמצא בכיתה. הוא לא יודע בכלל מה הפתק הזה עשה. אתם יודעים כבר, אנחנו יודעים כבר, שפתק הזה עושה כל כך הרבה קידוש השם. כל כך הרבה עוצמה. דבר קטן אחד, כוח של 10 אגורות. אבל באמת, נשתדל להיות אמיתיים עד שווה פרוטה, עד הרגע האחרון. הדברים הכי קטנים בעולם, אתה אף פעם לא יודע מה זה פועל בעולם, לאיזה כיוון זה הולך. שלום ולהתראות.